אורחים קהל נכבד, אנחנו רוצים לקבל את החתן אסף בליווי ההורים אל החופה. שיר למעלות אסיינה ערב טוב, קהל נכבד, ברוכים הבאים לחתונתם של הזוג היקר אסף וברקת, המשפחות הנכבדות, משפחת בן לולו, משפחת מופקדי, יהי רצון שבאמת כל הברכות אשר נברך בערב זה יתקיימו בהן מתוך בריאות ילדים, בנים ובנות, אושר ואושר בחיי כל הקהל הנכבד הזה, אמן ואמן. אשתף אתכם בדבר ששמתי לב היום. החתן סיפר לי שהכלה היא אוהבת את חוכמת הגימטריה, אז הסתכלתי היום בשמות שלהם, של אסף ושל ברקת, ומצאתי דבר מעניין. אסף בן לולו, ראשי תיבות, אסף בן זה א' וב', בגימטריה זה 3, בגימטריה גדולה זה 30. אני לוקח את הלמד של לולו, זה למד, זה יוצא עוד 30. אני מחבר אותם, 30 ועוד 30 זה 60. עכשיו עברתי לכלה. כלה ברקת ב' זה 2, בגימטריה גדולה זה 20. לקחתי את המם של המשפחה, 40 ועוד 20, 60. ממש זה להפליא, 60 ועוד 60. לא נותר. אלא, באמת, אלא דברי הזוהר הקדוש שאומר שעד שאדם מתחתן, הוא ניקח חצי גוף. אז מחברים את ה-60 שלו ואת ה-60 שלה, ויוצא לנו 120. יהי רצון באמת שזה יהיה עד 120 שנה, מתוך נחת ואושר ואושר. חתן וכלה הרגיע רגע מיוחל, לא יכלתם. תתכוונו לצאת ידי חובה בברכות אשר מברך. הקהל מתבקש לענות אחרי הברכות אמן במהלך כל הטקס. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על עריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. חתן, תשתה. אמא של הכלה, תביא לכלה.
מי החמוד שמביא את הטבעות? חתן, טבעת זו, קנית מכספך, נכון? רכושך. אנוכי וישראל מוננו על ידך, לידי הקידושין, תקדש את ברקת. קלה. אצבע. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. חתן, בברכת שהחיינו עכשיו שתברך עכשיו, תקווה תפתור את הבגדים החדשים, את הכלים החדשים, ומעל הכל את הכלה החדשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן, אמן. כולם בשמחות אצלכם. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. תשקה את הכלה, בכבוד. ולפני שהחתן ישבור את הכוס לזכר חורבן ירושלים, נשיר כולם יחדיו את שיר ירושלים, כולם ביחד. וואו וואו. ירושלים האימא אדוני הללי אלוהי ציון ירושלים האימא אדוני
בקרבך, ורק בנייך בקרבך. אלי, הופ! אלוהי ציון, הללי, הללי, אלוהי קצת הצידה ילדים, הצידה. עוד קצת, תודה. אם אשכחך ירושלים, אם תשכח ימיני, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מזל טוב!